שאתה עושה ירי, בדון, תרחיק את המיקרופון שמהפה שלך, אחי, תעיף אותו. פנדה My head. פנדה, שים דיף. את המיקרופון. אני כבר אומר לכם, כל הפעם אני אינוסנט, תקשיבו. This will be safe with me. אני אינוסנט. מישהו פה לקח קמרה. רגע, למה? רגע, רפלקס לקח טורד. קח את זה, קח את זה. רפלקס לקח טורד. אנטי עליי. בלי קמרה, בלי שום דבר. תביא לי את זה, דון. תעשו אותו רפלקס. אף אחד לא לוקח. אני עושה דוג לרפלקס. תודה רבה. עכשיו רפלקס כולם. מוריד לך כיף לרפלקס, אני מוריד לך כיף לה. מה מוריד לי כיף יש קשר לה? לאיתה, אחי, קשר אני לאיתה. מבין למה אתה לי מתקשר כיף לה. איתה, אני אוריד לך כיף לה. תראה, אם אתה לוקח לי זה אני ודון אינוסנט. אני ודון תקשיב שנייה. אתה לא מוריד. באופן כללי, אחי, אם אתה לוקח פעם אחת באופן כללי, שהורדתי לו כיף לה, רפלקס מוריד אותי שהורדתי לו אתה כיף לא לה. יכול להוריד לי כיף לה, זה בן של זונה. אתה לא לוקח שום כיף לה, אתה לא לוקח. זה רפלקס, הוא ממשיך להוריד אותי. אתה לא מוריד לי שום כיף לה. שום כיף לה אתה לא מוריד לי בן של למה זונה. לא? כי אני אינוסנט. תעשו לו דוג, תעשו לו יוריד דוג, אותי. זהו 200%. אני אשמור על שקיות. מה לעשות אני עם כבר אומר דון? זהו ופנדה, זהו ופנדה. מי זה רפלקס? סבבה. שומר. אני זהו פשוט ופנדה, שומר. פנדה די כבר בכלל לא לעשות כאן. לי דון. אני שומר שקיות, יא טמבל. וואי, אני עושה דוג, מה כדאי? למה יש לו שוטגן? למה יש לו שוטגן? אני ארים אותך, ככה, תשתה, יש לי שוט. תשתה, אני ארים אותך. תעלי רציבור. רפלקס, אתם לא שמים לב, ואתם לא שמים לב, זה רפלקס. פנדה זה פנדה. מה אני פה, יא טיפשים? כן, ובטח שתית את כל המקום. דון, ווטי. שימו לו ועופר. אני בא. מה? איזה לא פייר זה? איזה משחק חרא? אני לא רוצה, אני עושה גריד. אבל לא, מה זה? שפוקים אמורים אותו בכל המשחק עושה לו דוד כחתיכת אוטיסטים, לא רוצה לשחק איתכם. הוא משחק כאילו, עם אבל מה שהוא זה יכול. מעצבן אותי. אחד זה כבר, הדוג לא אמור איתך, הדוג לא אמור ממני. טורץ'? כן, לוקח טורץ'? הדוג לא אהב ממני, רק אומר. הדוג לא אהב ממני, רק אומר. אני אז למה שמתי הרבה לו דאון. אנשים? גם שוטגן מה עליו. כפול לי הגרוע? אחי, אני שמתי לו איך אחד אני דאון. ראיתי פול? כי אני שתיתי שם שתי שקיות ואז באתי אליכם. היית שותה עוד אחת בדרך. למה נכון, לא? אבל היה שם שקית אחת שאם הייתי שותה אותה הייתם רואים אותי. זה קליל, הוא פשוט שתה לנו מול הפרצוף מול 4 אינוסנט. דפק כי שלוף. פאקינג 4 אנשים שומרים עליו, זה לא פייר. אחי, אתה טוקסיק זה לא מדי. פייר, אחי. זה. אני טוקסיק, אתם טוקסיקים. אתם יודעים מה זה לשמור 4 אנשים על אינוסנט? על אינפקטד.